שלום לכולם, הפעם נקרא מהספר להצליח בכוח המחשבה, עמוד 25 למעלה. והפעם נדבר על אהבה וזוגיות. למה אנשים מחפשים קשר זוגי ואהבה? בני אדם בחיים מחפשים זוגיות, והשאלה היא מה בעצם עומד מאחורי החיפוש של האדם אחר הזוגיות? מה מניע את האדם לחפש זוגיות? ודרך אגב, מי שיתבונן נראה שילדים קטנים לצורך העניין לא מחפשים קשר זוגי. זה לא בברירת מחדל של אדם לחפש קשר זוגי. יש משהו באדם כאשר הוא מתבגר שהוא זה שגורם לו לחפש את הקשר הזוגי. והשאלה היא זה בעצם מה מניע את האדם לחפש קשר זוגי. הסיבה שבגללה האדם מחפש זוגיות ואהבה היא בגלל הרצון הפנימי של האדם להרגיש כמה שיותר טוב. הזוגיות ואהבה גורמים לאדם להרגיש טוב ולכן הוא מחפש אותם. וכל זמן שהקשר הזוגי גורם לאדם להרגיש טוב יותר, הרי שאדם נשאר בקשר הזוגי. אחרת, אם האדם חושב שהוא ירגיש טוב יותר ללא קשר הזוגי, אז הוא עוזב אותו אם הוא יכול. מה זאת אומרת? בפשיטות, למה בן אדם מחפש זוגיות ואהבה? כי זוגיות ואהבה גורמים להרגיש טוב, בן אדם רוצה להרגיש טוב, ולכן בן אדם מחפש בעצם את הזוגיות ואת האהבה. זאת אומרת שאדם, נחדד, האדם לא מחפש באמת את הזוגיות, האדם מחפש את תחושת הטוב שהזוגיות גורמת לו להרגיש. הזוגיות מעניינת את בני האדם כפחות מקליפת השום. מה שבעצם מעניין את האדם זה תחושת הטוב שזוגיות גורמת לו להרגיש. ולכן האדם בעצם מחפש זוגיות. למה הוא מחפש זוגיות? כי זוגיות גורמת לו להרגיש טוב, תכף נסביר למה. אבל בעיקרון האדם בעצם מחפש להרגיש טוב, ומאחר שבזוגיות הוא מרגיש טוב, אז הוא מחפש זוגיות. ולכן יש כאלה שמרגיש להם יותר טוב בלי זוגיות, אז הם לא מחפשים זוגיות, מחפשים להיות רווקים. ודוגמה, בן אדם נשוי שמחפש להתגרש, או מחפש לבגוד באשתו, משהו כזה, למה? כי מרגיש לו יותר טוב בלי זוגיות. זאת אומרת, הזוגיות זו לא הערך העליון. הזוגיות מטרתה לשרת את תחושת הטוב של האדם. ואם האדם מרגיש טוב יותר בזוגיות, הוא יחפש זוגיות, אבל אם הוא חושב שבלי זוגיות הוא ירגיש עוד יותר טוב, אז הוא מחפש את הבלי זוגיות. והשאלה המעניינת היא, למה באמת האהבה והזוגיות גורמים לאדם להרגיש טוב? מה מבטא הרצון לקשר זוגי? ועכשיו בעצם השאלה הנשאלת זה, אוקיי, הבנו שהאדם מחפש זוגיות רק משום שזוגיות גורמת להרגיש טוב. והזוגיות זה בעצם כלי שרת בידי האדם לגרום לעצמו להרגיש טוב. כמו שבן אדם שאוכל, המטרה שלו זה לא לאכול, המטרה שלו זה או ליהנות מהאוכל, או להיות בריא מהאוכל, אבל האוכל לא מעניין אותו. מבחינתו, אם הוא היה יכול להיות בריא או ליהנות באותו ענה, באותו בריאות, בלי האוכל, הוא לא היה אוכל. הזוגיות זה רק אמצעי עבור האדם להרגיש יותר טוב. והשאלה המעניינת היא, אז למה באמת הזוגיות גורמת לאדם להרגיש טוב? מה יש בזוגיות שגורם לאדם להרגיש טוב? כמובן שהשאלה היא זה בעצם מהו השורש של העניין, מהו שורש העניין. ואם נתבונן בעניין נראה כי הרצון לזוגיות ולאהבה מבטא את הרצון הפנימי שטבוע באדם להגיע לתחושה של חיבור, אחדות והרמוניה עם המציאות. האהבה הזוגית וכל הדברים החיוביים שיש בה הם רק טעימה קטנה מהדבר הגדול שאותו האדם באמת רוצה. האדם רוצה להרגיש טוב אמיתי שנובע מתחושת חיבור למציאות, ואהבה וקשר זוגי הם רק טעימה קטנה מהקשר הזוגי האמיתי שאליו משתוקק האדם. מה זאת אומרת? מה שהאדם באמת מחפש, מה שהאדם באמת רוצה בחיים שלו זה להרגיש טוב. אבל מה זה נקרא טוב אמיתי? טוב אמיתי פירושו לחוש תחושת אהבה והרמוניה ואחדות מוחלטת מול המציאות. זה נקרא טוב אמיתי. טוב שבו אדם חווה אהבה אמיתית ומוחלטת כלפי כל מה שקיים בעולם. שבן אדם מבחינתו אוהב את הדבר הרע ביותר כמו שהוא אוהב את הדבר הטוב ביותר. זה לא שהוא לא סובל מהדבר הטוב ביותר. הוא אוהב באהבה אמיתית ושלמה את הדבר הרע ביותר בעולם כמו שהוא אוהב את הדבר הטוב ביותר בעולם. זה בעצם מה שאדם רוצה להרגיש. עכשיו, הזוגיות שיש לאדם זה רק טעימה קטנה של מה שהוא בעצם רוצה לחוות. זאת אומרת, האדם מצד האמת רוצה לחוות אהבה אמיתית כלפי כל המציאות. אלא מה? שהוא לא מסוגל לאהוב את כל המציאות. ולכן הוא מחפש קשר זוגי ואהבה, ובקשר הזוגי הוא בעצם מעלה את רמת האהבה שלו לישות כלשהי במציאות. זאת אומרת, במקום שהוא אוהב את כל המציאות, אז הוא אוהב מישהו מסוים במציאות. ואז בעצם, דרך זה שהוא אוהב מישהו במציאות, הוא בעצם חווה את הביטוי של האהבה שלו למציאות. אבל מה הוא באמת מחפש? הוא באמת מחפש לאהוב את המציאות. והקשר הזוגי והאהבה מאפשרים לו לאהוב את המציאות, ולכן בעצם
הוא רוצה קשר זוגי ואהבה. מה שטוב בזוגיות זה העוצמות הרגשיות של האהבה שאדם מרגיש בתוך הזוגיות, והאדם מחפש זוגיות כדי לחוות את העוצמות הרגשיות האלו של האהבה. מה זאת אומרת? מה שיש בקשר זוגי שאין בשום דבר אחר בעולם, ודרך אגב, קשר זוגי זה לאו דווקא בין שני בני אדם. בן אדם יכול לאהוב את העסק שלו, לדוגמה, בצורה יותר ממה שהוא אוהב את אשתו, יותר ממה שהוא אוהב את משפחתו. בן אדם יכול לאהוב את האידיאלים שלו, את הערכים שלו, יותר ממה שהוא אוהב את החיים שלו. הרעיון הוא שכאשר, וזה בעצם נקרא קשר זוגי, הרעיון הוא שכאשר האדם אוהב משהו במסירות נפש, זה בעצם מה שהאדם מחפש. האדם רוצה, משתוקק להתמכר, כמו מה שנקרא, כמו מה שיש אנשים שהם מכורים לסמים, אז יש אנשים שהם מכורים לאהבה. האדם מכור לרגשות של אהבה, האדם רוצה לחוות אהבה, האדם רוצה להרגיש טוב תמיד. ובעצם אין את זה לאדם, האדם הוא חיה אומללה ומסכנה שנמצאת פה בכדור הארץ, ותמיד רע לו, דופקים אותו, קשה לו וכו' וכו' וכו'. מי דופק אותו? הוא דופק את עצמו, כן, הטיפשות שלו דופקת אותו, אבל בכל מקרה, הבן אדם רע לו, והוא מחפש את הנחמה שיש באהבה, כי כשבן אדם נמצא בקשר זוגי, הוא בעצם מרגיש סוג של נחמה, טוב לו וזה, ואז בעצם, ועוד פעם, הקשר הזוגי זה לאו דווקא מול בן או בן זוג, הקשר הזוגי זה גם מול אובייקט כלשהו, בן אדם יכול לאהוב את הבית שלו, בן אדם יכול לאהוב את הנכסים שלו, בן אדם יכול לאהוב כל דבר, בן אדם יכול לאהוב את הגוף שלו, זה גם סוג של קשר זוגי, התודעה מנהלת קשר זוגי עם הגוף. ובעצם הרעיון הוא שכאשר האדם נמצא באינטראקציה זוגית, באינטראקציה של אהבה עם משהו, אז בעצם הוא חווה אהבה כלפי המציאות. ומה שהאדם באמת מחפש זה לחוות את האהבה כלפי המציאות ולאו דווקא את הקשר הזוגי. אבל בקשר הזוגי הוא בעצם מצליח לחוות אהבה כלפי המציאות. אהבה בזוגיות זה טוב, כי אין שום פסול ורע בלהרגיש טוב. האם זוגיות זה דבר טוב או רע? זה דבר טוב. למה זה דבר טוב? זה, מצד האמת זה לא טוב ולא רע, כי שום דבר בעולם הוא לא טוב ולא רע. אבל להגיד שאהבה וזוגיות זה דבר רע, זה לא נכון. למה? כי זה חלק מהמציאות. גם זוגיות זה חלק מהמציאות. ואין שום פסול בכך שאדם מרגיש טוב. אלא מה? שאל האדם לנסות ולראות כיצד הוא מגיע לאותה תחושת אהבה שיש לו בזוגיות, גם מחוץ לזוגיות. אהבה וזוגיות, להתאהב במישהו, להתאהב במישהי, להתאהב במשהו, זה הדבר הכי טוב שיש בעולם, בתנאי אחד ויחיד בלבד. בתנאי, מצד האמת, יש פה כמה נקודות. נלך על הנקודה האמיתית ביותר. האמיתית ביותר היא שאתה אוהב את אותו דבר בשלמות מוחלטת, מאוהב בטירוף וכו' וכו' וכו', אבל בתנאי שאתה אוהב את כל הדברים באותו מידה. אומרת, אם אתה אוהב דבר אחד יותר מאשר דבר אחר, אתה מסכן ואומלל. כי מצד האמת, בן אדם יכול להרגיש טוב תמיד. ולמה שתרגיש טוב דווקא, למה שתאהב רק את הילדים שלך יותר מהילדים של שכנים? למה שתאהב את אשתך יותר מאשר את אוהב מישהי אחרת? למה בכלל שמישהו אוהב משהו יותר מאשר משהו אחר? למה שבן אדם יצמצם את האהבה שלו? בן אדם חי פה בכדור הארץ, יכול ליהנות, אבל הרי למה בן אדם מחפש זוגיות? כדי ליהנות, כדי שיהיה לו טוב. אז מה זה אומר? שאם אתה רוצה שיהיה לך טוב, תנסה להביא את עצמך למצב שבו תחווה מקסימום אהבה כלפי כל הדברים בעולם, כל הזמן, זה התכלית. עכשיו, נכון שאנשים לא מבינים איך לעשות את זה, זה שאלה אחרת, אבל בעיקרון בן אדם צריך לשאוף להגיע למצב שבו כל מה שטוב לו בזוגיות, באהבה, שיהיה לו יותר טוב מזה, שיהיה לו טוב אינסופי תמיד כלפי כל הדברים בעולם. בן אדם שאוהב את אשתו הכי הרבה בעולם הוא בן אדם מאוד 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 אומלל. למה? כי כל האהבה שלו תלויה בחתיכת בשר. כל האהבה שלו תלויה בחתיכת בן אדם. זה לא הגיוני שבן אדם את כל תחושת האהבה שלו, במקום לחוות אותו כלפי כל המציאות, הוא חווה את זה כלפי איזה רובוט קטן, כלפי איזה דמות קטנה. זה לא הגיוני, זה לא משהו פה לא הגיוני. בן אדם נמצא בעולם שלם, בן אדם יכול להבין את המציאות, ליהנות מהחיים בצורה אינסופית ומוחלטת, ובמקום זה הוא נתפס לאיזה שטות ומתחיל לאהוב אותו יותר מאשר הוא דברים אחרים. עכשיו, האדם, בגלל שהוא מסכן, והוא לא יודע בעצם כמה טוב הוא יכול להרגיש, הוא לא יודע, לכן בעצם יש לו את האהבה הזוגית, שבאמצעות זה הוא לומד כמה טוב הוא יכול להרגיש, ואז הוא מחפש להרגיש את אותו טוב, גם בלי אהבה וזוגיות. אבל האדם צריך להביא את עצמו למצב שבו הוא יאהב את הכל תמיד ללא
ללא שום תנאי, בדיוק כפי שהוא אוהב את האדם האהוב ביותר עליו. בקשר זוגי יש עליות וירידות בעוצמת האהבה. האדם שואף להגיע למצב שבו בקשר הזוגי שלו יהיו רק עליות בעוצמת האהבה עד כמה שאפשר. אך באמת, על האדם לשאוף להגיע לתחושה של אהבה מלאה גם בחיי היום יום ולא רק בתוך קשר זוגי. מה זאת אומרת? בקשר זוגי, במערכת יחסים זוגית, ועוד פעם, זה גם נכון אם בן אדם אוהב את העסק שלו, זה כל דבר, זה נקרא מערכת יחסים זוגית, תמיד יש עליות וירידות בעוצמת האהבה. גם האדם אוהב את אשתו יום אחד יותר, יום אחד פחות. אישה אוהבת את בעלה, את הילדים שלו יום אחד יותר, יום אחד פחות. ומה בן אדם שואף? בן אדם שיש לו שכל קצת בקודקודו, הוא שואף תמיד לא רק לאהוב את אשתו ואת ילדיו או את משפחתו או את דברים שהוא אוהב, אלא תמיד גם לאהוב אותם כמה שיותר. שהאהבה תמיד תגדל, שלא יהיה עליות וירידות, שיהיה רק עליות. ומישהו יש לו עוד יותר שכל, הוא שואף לא לאהוב רק את אשתו, או לאהוב רק את משפחתו, או לאהוב רק את רכושו, הוא שואף להגיע למצב שבו הוא יאהב את כל המציאות, כל הזמן, בצורה שכל הזמן תגדל. אין דבר טוב יותר בעולם מאשר תחושה של אהבה. האידיאל הוא שהאדם מרגיש תחושה של אהבה לא רק בתוך קשר זוגי. בן אדם צריך להביא את עצמו למצב שבו הוא מרגיש אהבה לא רק בתוך קשר זוגי, גם מחוץ לקשר זוגי, והוא אמור להרגיש את שיא עוצמת האהבה האפשרית תמיד. ומי שלא מרגיש את שיא עוצמת האהבה האפשרית תמיד, הוא בן אדם מסכן פשוט. למה הוא מסכן? כי הוא לא נהנה ממה שיש לעולם להציע. העולם מאפשר לאדם לחוות אהבה אינסופית כלפי המציאות תמיד, ואיך עושים את זאת? זה שאלה אחרת, זה נושא אחר. אבל בן אדם צריך להבין, מבחינת הפוטנציאל, הבן אדם יכול לאהוב באהבה אינסופית ומוחלטת את כל המציאות תמיד, בכל רגע ורגע מחדש. יכול, ובכל רגע זה גם יגדל יותר מאשר הרגע הקודם, גם זה אפשרי. ומי שלא מגיע לדבר הזה, והוא אוהב רק איזה פסלון קטן מולו, הוא כסיל. ולמה אני אומר פסלון קטן מולו? כי מצד האמת, כשאתה אוהב בן אדם אחר, מה אתה בעצם אוהב? אתה אוהב גרגיר אבק בתוך המציאות הזאת. פחות מגרגיר אבק. לא עדיף לאהוב את כל המציאות. מה עדיף? עדיף לאהוב מישהו או עדיף לאהוב את הכל? עדיף לאהוב את הכל. אם אתה יכול ליהנות תמיד, למה לך לבחור ליהנות דווקא מדבר מסוים? מתי בן אדם מרגיש טוב? כשהוא נזכר במשהו שהוא אוהב אותו. בן אדם נמצא באיזה בעיה, הוא נזכר באנשים שאוהב אותם והוא מרגיש טוב. אם בן אדם אוהב את כל המציאות, אז תמיד הוא מרגיש טוב, כי בכל מקום שהוא הולך הוא פוגש משהו שהוא אוהב אותו. כל מה שקורה לו, הוא אוהב אותו, אוהב אותו באהבה אמיתית, אפילו באהבה עצמית, כי מצד האמת, כל מה שיש במציאות זה אתה בכלל. אז אם אתה מבין את זה, אז אתה בכלל אוהב את עצמך תמיד. קשר זוגי אידיאלי הוא קשר זוגי שבו האדם מרגיש טוב עם עצמו ועם סביבתו. כאשר יש לאדם אהבה וקשר זוגי טוב, הדבר הזה מאפשר לו לאהוב את עצמו ואת המציאות שבה הוא חי טוב יותר. בדרך האהבה שאדם מרגיש בקשר זוגי, מתאפשר לו לטעום מעוצמת האהבה שאפשר להרגיש כלפי המציאות. זאת אומרת, המטרה האמיתית שלשמה בן אדם אמור, או כדאי, שיהיה לו קשר זוגי, עוד פעם, וזה לאו דווקא קשר זוגי של בני אדם, זה יכול להיות קשר זוגי להתאהב במשהו. לאו דווקא תתאהב באידיאל, תתאהב ברעיון, תתאהב בקונספט, תתאהב בספר, תתאהב במשהו. מה המטרה? המטרה האמיתית שרצוי מאוד שיהיה את זה לאדם, כדי שבאמצעות ההתאהבות שלו, באמצעות האהבה הזאת שלו לדבר, הוא ילמד כמה אהבה יש בעולם. ואז אחר כך, הוא צריך לחפש להשיג את אותו אהבה, גם בלי תלות רגשית באותו הדבר. כמובן שטעם האהבה הוא לאו דווקא בהקשר של זוגיות במובן הרגיל, אלא גם מורה שאוהב את ילדיו, או כל אדם שאוהב דבר כלשהו בצורה מאוד עצמתית, בין כל אלו מתקיים סוג של קשר זוגי שיוצר אצל אדם תחושה של אהבה. כל קשר של אהבה בין שני דברים בעולם, יש בו סוג של קשר זוגי. בעיקרון, כל מערכת יחסים בין כל שני כוחות בעולם היא סוג של קשר זוגי. מה שבעצם פה חידדתי והוספתי, כפי שאמרנו קודם, זוגיות אמיתית, זוגיות טובה היא לאו דווקא זוגיות בין שני בני אדם. זוגיות טובה זה גם יכול להיות זוגיות בין בן אדם לבין משהו אחר. כל ישות, כל דבר שאתה רואה קשר של אהבה בין שני דברים בעולם, יש בו סוג של קשר זוגי. בעיקרון, כל מערכת יחסים בין כל שני כוחות בעולם היא סוג של קשר זוגי. מה שבעצם פה חידדתי והוספתי, כפי שאמרנו קודם, זוגיות אמיתית, זוגיות טובה היא לאו דווקא זוגיות בין שני בני אדם. זוגיות טובה זה גם יכול להיות זוגיות בין בן אדם לבין משהו אחר. כל ישות, כל דבר שאתה אוהב אותו, בן אדם גם יכול לאהוב את עצמו ולנהל קשר זוגי עם עצמו. וזה נקרא לצורך העניין אהבה וזוגיות. הרעיון הוא שאת אותו דבר אתה אמור עכשיו לחוות כלפי כל דבר בעולם. הציע האהבה שלך, הזוגית, עכשיו תחווה אותה כלפי כל דבר בעולם, שתהיה בקשר זוגי אמיתי וטוב עם כל דבר שקיים בעולם. האהבה הזוגית היא זו שמגלה ומלמדת את האדם
על רגש האהבה שיש בתוכו, ועל המתיקות של רגש האהבה הזה. אך התכלית הסופית היא שאדם ישיג ויגיע לתחושת האהבה הזאת באופן כללי בחייו, ולאו דווקא בתוך קשר זוגי. מה שקורה זה שברגע שבן אדם יואש מהחיים, הוא רע לו, קשה לו, הוא בעצם מחפש זוגיות. הוא בעצם מחפש זוגיות. למה הוא מחפש זוגיות? כי הזוגיות גורמת לו להרגיש טוב. כדי שלא יתייאש מהחיים, נותנים לו זוגיות. בוא תבין שזוגיות היא טובה. והמטרה זה שהאדם יחפש להרגיש את אותו תחושה עוצמתית של הזוגיות גם בלי הזוגיות. ברמה הפרקטית, באפשרותו של האדם לצייר אל מול עיניו קשר אהבה אידיאלי כלשהו, ולנסות להשיך ממנו על המציאות. אם האדם רוצה להרגיש טוב יותר, עליו לנסות לנתח עם עצמו ולנסות להבין מה בעצם גורם לו להרגיש טוב יותר בקשר הזוגי, ואז לנסות להגיע לאותה רמת אהבה גם מחוץ לקשר הזוגי. מה זאת אומרת? בן אדם צריך לדמיין, ועוד פעם, אתה גם לא חייב בכלל להיות בקשר זוגי, אתה יכול לדמיין קשר זוגי, בן אדם יכול לדמיין או להיזכר בקשר זוגי טוב שהיה לו, לדמיין רגע אחד, את הרגע הטוב ביותר שהוא חווה אי פעם בזוגיות, את שיא האהבה שהוא חווה אי פעם, ועכשיו את זה תנסה לחוות כלפי כל דבר. ואיך תגיע לזה? על ידי שתנסה לגלות מה גרם לך בעצם באותו רגע לחוות אהבה כל כך גדולה. ולא הבן אדם שמולך גרם לך לחוות את אותו אהבה גדולה. מה זאת אומרת? בן אדם מה אמר, מה הוא צריך לעשות? הוא צריך לנסות להיזכר ברגע מאוד טוב שהיה לו, הכי טוב שהיה לו, ברגע הזוגי הכי טוב שהיה לו, שידמיין את הזוגיות הכי טובה בעולם, שידמיין את שיא האהבה בעולם, את האהבה עד כלות הנשמה, עד כלות הנשימה, אהבה מוחלטת, אהבה אינסופית, אהבה במסירות נפש, אהבה טוטלית, אהבה מוחלטת, שהאדם לא אוהב את השני הכי הרבה, אלא אוהב רק את השני, אוהב את השני עד שהוא לא אוהב את עצמו בכלל, עד שהוא נעלם לגמרי, אהבה מוחלטת, אהבה אובססיבית, אהבה חולנית, שמנם ידמיין כזה דבר, ועכשיו שינסה ככה לאהוב את המציאות. ואיך? איך יגיע לזה? על ידי שישאל את עצמו, מה בעצם יוצר את האהבה הרגשית שיש בין בני אדם או בין זוגיות רגילה. ואם תגלה מה יוצר אהבה בין את האהבה הפשוטה, אז על ידי זה תבין את השכל של המנגנון של האהבה, ואז תוכל לאהוב את כל המציאות בשלמות. לדוגמה, חלק מתחושת הטוב שיש לאדם בתוך קשר זוגי, נובעת מכך שבקשר זוגי טוב, האדם מקבל את עצמו ואוהב את עצמו טוב יותר מאשר בלי הקשר הזוגי. זה לדוגמה אחד הדברים שגורמים לאדם להרגיש טוב יותר בקשר זוגי, וכתוצאה מכך לרצות להיות בקשר זוגי ולשמור על קשר זוגי קיים. מה זאת אומרת? כשבן אדם נמצא בקשר זוגי, לדוגמה, ברמה החברתית, הוא נתפס כבן אדם מצליח לצורך העניין. לדוגמה, סתם דוגמה. ולכן כשבן אדם נמצא בקשר זוגי, בפרט אם הוא נמצא בקשר זוגי עם איזה מישהי יפה, או נגיד גבר, או נגיד אישה נמצאת עם מישהו מצליח, או לאו דווקא, אבל הוא, כשבן אדם בעצם נמצא בקשר זוגי שנתפס מבחינה חברתית כקשר זוגי טוב, בעצם האדם אוהב את עצמו יותר. וזה בעצם אומר, ולכן האדם מרגיש אהבה כל כך גדולה בתוך הקשר הזוגי. למה האדם כל כך אוהב את הקשר הזוגי? כי בתוך הקשר הזוגי הוא חווה אהבה עצמית מאוד גדולה. וזה בעצם אומר שהאדם כל כך כיף לו בקשר זוגי, לדוגמה, בגלל שהוא אוהב את עצמו מאוד בקשר זוגי. זאת אומרת, הקשר הזוגי גורם לך לאהוב את עצמך, ולכן אתה אוהב את הקשר הזוגי. הקשר הזוגי גורם לך לשמחת חיים, ולכן אתה כל כך אוהב את הקשר הזוגי. אז תנסה להשיג שמחת חיים גם בלי קשר זוגי, את אותו שמחת חיים גם בלי קשר זוגי. הקשר הזוגי מחזק לך את האגו, יפה, אז תנסה לחזק את האגו גם בלי קשר זוגי. הקשר הזוגי מחזק לך את הביטחון העצמי, אז תנסה לחזק את הביטחון העצמי גם בלי קשר זוגי. כל הקשר הזוגי לדוגמה נותן לך את האפשרות להתבטא. לדוגמה, נגיד, מה זוגיות נותנת לך את האפשרות להתבטא? יפה. תנסה עכשיו להשיג את אותו דבר גם בלי קשר זוגי. הקשר הזוגי לדוגמה נותן לך את האפשרות להעניק, את האפשרות לאהוב בלי גבולות. תנסה להשיג את אותו דבר גם בלי קשר זוגי. זה הרעיון. תנסה להבין מה יוצר אהבה בקשר הזוגי, ואז תנסה להשיג את זה גם בלי קשר הזוגי. על האדם לנסות להבין את הסיבות שבגללן הוא מרגיש טוב יותר עם עצמו בתוך הקשר הזוגי, כגון עניין הנעל שאומר שהאדם מרגיש טוב יותר בקשר הזוגי גם בגלל הקבלה העצמית שלו שהוא מרגיש כלפי עצמו בתוך הקשר הזוגי. ועל האדם לנסות לקבל ולאהוב את עצמו טוב יותר באופן כללי, כך שהוא יוכל להגיע לאותה תחושת אהבה גם מחוץ לקשר הזוגי. כפי שאמרנו, בן אדם צריך לנסות להבין למה הוא כל כך אוהב את הזוגיות, ועכשיו לנסות להשיג את אותם דברים שזוגיות נותנת לו גם בלי קשר לזוגיות.
אם נתבונן עוד בעניין נראה כי האהבה האמיתית של האדם לזולתו גורמת לו לראות רק את הטוב שיש בזולתו עד כדי עיוורון ממש. כאשר יש אהבה אמיתית וכאשר האדם אוהב את זולתו ללא תנאי, במקרה כזה לא משנה מה יקרה, הוא ימשיך להרגיש כלפיו אהבה. זו לדוגמה אחת מהסיבות שבגללן האדם חפץ באהבה זוגית, משום שתת המודע של האדם רוצה להגיע לרמת אהבה כלפי המציאות בעוצמה כזאת שבה הוא תמיד ירגיש טוב ללא תנאי כלשהו. וכאשר יש לאדם קשר זוגי טוב שבו עוצמת אהבה גדולה, על ידי זה הוא תואם את טעם האהבה האפשרי שלו ביחס למציאות. מה זאת אומרת? אחד הדברים היפים שיש באהבה ובזוגיות, שבעצם הזוגיות מאפשרת לאדם להפוך את הרע לטוב. מה זאת אומרת להפוך את הרע לטוב? על כל פשעים תכסה אהבה. בן אדם מרוב אהבה יכול לאהוב את הדבר, אם הוא באמת אוהב את השני, אז הוא יאהב גם את החסרונות שבשני. זה נקרא אהבה אמיתית. אהבה אמיתית פירושו שאתה כל כך אוהב את האדם השני, שהחסרונות שלו בכלל נראים לך כיתרונות. זה נקרא אהבה אמיתית. שהרע שבו הופך להיות טוב בעיניך בגלל האהבה. האהבה שלך אליו כל כך חזקה, עד כדי כך שהדבר הכי רע שיש בו נראה לך בכלל שהוא דבר טוב. וזאת הסיבה שאנשים רוצים אהבה, כי הם רוצים לחוות את המקום שבו הרע הופך לטוב. זה הרעיון של האהבה. אחד הרעיונות הכי חזקים באהבה, ולכן בן אדם צריך לנסות להביא את עצמו למצב שבו הדבר הרע ביותר בעולם הוא כל כך יאהב את המציאות, עד כדי כך שהדבר הרע ביותר בעולם ייראה עבורו בכלל כטוב. ואז הוא חווה צי האהבה האפשרית גם בלי קשר לזוגיות. כיוצא בזה, ניתן לקחת כל פרט ופרט מכל תהליך ותהליך שיש בהקשר של אהבה וזוגיות, ולראות שהוא רלוונטי גם לקשר הזוגי שהאדם מנהל עם המציאות כולה. ובאמצעות הקשר הזוגי האנושי שיש לאדם, אפשרותו של האדם ללמוד על הקשר הזוגי שיש בינו לבין המציאות. בן אדם שרוצה לדעת האם הוא אוהב את המציאות, הוא צריך לשאול את עצמו, האם אני מתייחס לכל דבר ודבר במציאות, כולל כל דבר ודבר במציאות, כפי שהייתי מתייחס לאדם שאותו אני הכי אוהב בעולם. קח את הילדים שלך, קח את עצמך, קח את אשתך ביום החתונה שלכם, קח את אשתך ביום שהכרת אותה, לא משנה. קחי את בעלך ביום שהוא הציע לך נישואים, שאהבת אותו. עכשיו תשאלי את עצמך, האם אני חווה את אותה אהבה כלפי כל דבר שקיים במציאות? האם מישהו שמציק לי, האם מישהו שפוגע בי, האם אני אוהבת אותו בדיוק כפי שאהבתי את בעלי ביום שהוא הציע לנישואים? כי אם לא, אז את מסכנה ויש לך למה לשאוף, ואם תשאפי תגיעי למצב שבו באמת אוהבי את כל המציאות ללא שום הגבלה וללא שום תנאי. הרעיון הוא שבן אדם צריך לעשות השוואה בין זוגיות אנושית טובה, מושלמת, יפהפייה מהאגדות, לבין האהבה שלו למציאות. הבן אדם צריך לאהוב כל פרט ופרט במציאות כפי שהוא אוהב את הדבר הטוב ביותר שקם על האדמות. לסיכום, האדם משתוקק לזוגיות בגלל שבתוך זוגיות טובה האדם מגיע לעצמות רגשיות של אהבה, ביטחון עצמי, קבלה עצמית, סיפוק, הנאה, עושר, שמחה וכיוצא בזה. על האדם לנסות להבין כיצד התחושות האלו נוצרות בתוכו כאשר בתוך קשר זוגי, ולנסות להשתדל להשיג את אותן התחושות האלו גם בלי קשר למערכת הזוגית. זאת אומרת, האדם צריך לנסות להבין למה, דוגמה, בוא ניקח דוגמה קטנה, למה בן אדם אוהב זוגיות? כי נגיד זוגיות מחזקת לו את האהבה העצמית של עצמו, לעצמו. למה? כי נגיד שבת הזוג שלך, או בת הזוג, או בן הזוג שלך, נגיד, מפרגן לך, אז בעצם זה גורם לך לאהוב את עצמך יותר. עכשיו את צריך, ולכן את כל כך אוהבת את הזוגיות, כי בעצם את מרגישה שאוהבים אותך שם, ואת אוהבת את עצמך. ועכשיו את צריכה לשאול את עצמך, למה כשהוא פרגן לי, בעצם זה גרם לי להרגיש טוב יותר. למה? זה גרם לי להרגיש טוב יותר, כי זה חיזק אצלי את המחשבה שאני טובה יותר. ולכן, מה שאני צריכה לעשות, זה לחזק אצל עצמי את התחושה שאני טובה יותר, ואז במילה אני אצליח להשיג את אותה תחושת אהבה שקיבלתי כאשר פרגנו לי, גם בלי שהבן אדם שמולי יפרגן לי. זאת אומרת, וכנה לגבי כל שאר הדברים. בן אדם צריך לנסות להבין, למה כל כך טוב לי בזוגיות הזאת? כי בזוגיות הזאת אני חווה את התחושה הזאת והזאת. אוקיי, למה אני חווה את התחושה הזאת והזאת? כי ככה וככה יפה. עכשיו בן אדם צריך לשאול, איך אני משיג את אותו תחושה גם בלי להיות תלוי בקשר הזוגי הזה? ואיך יכול האדם להגדיל את האהבה שלו למציאות? על כך נשיב בקצרה, כי ככל שאדם מבין טוב יותר את המציאות, כך הוא מקבל אותה יותר, נהנה ממנה יותר ואוהב אותה יותר, ועל ידי זה יכול האדם לחוות את כל תחושות האהבה שיש בתוך הזוגיות, גם מחוץ הזוגיות בכל שאר החיים. עכשיו השאלה הנשאלת זה בעצם, איך אדם יכול לאהוב את המציאות יותר? אוקיי, נגיד שבן אדם אומר, אין בעיה, אני רוצה באמת לאהוב את המציאות באהבה אינסופית ומוחלטת, והשאלה היא זה בעצם איך?
והתשובה היא שככל שהאדם מבין טוב יותר את המציאות, ככה הוא אוהב את המציאות יותר. בבטמן, בשורה התחתונה, אם האדם היה מבין את המציאות, הוא היה נהנה מכל מה שיש במציאות, כמו שנהנים במשחק היפה ביותר בעולם. החוויה היפה ביותר בעולם, פארק השעשועים היפה ביותר בעולם, הלונה פארק היפה ביותר בעולם, ההפתעה הכי יפה ביותר בעולם, הדבר הכי יפה בעולם, אם בן אדם מבין את המציאות, הוא תמיד נהנה מהמציאות, תמיד באופן מוחלט. זאת אומרת, בן אדם שרוצה לאהוב את המציאות באמת, צריך לנסות להבין את המציאות. אם תבין את המציאות, תבין למה החיים ככה, מי החליט שהמציאות תהיה ככה, למה היא ככה, מה הסיבה שהיא ככה, מה קרה כאן, מה קורה, למה אני רוצה את מה שאני רוצה, למה אתה חושב את מה שאתה חושב, אם תבין את המציאות טוב יותר, אתה תהנה ממנה. אם תבין את חוקי המשחק, תהנה מהם. לא תבין אותם, תסבול. תבין את חוקי המשחק, תהנה מהם. תוספת. הבנו בעצם כי על האדם משתדל להבין מדוע הוא מרגיש טוב יותר בתוך קשר זוגי, ולנסות להגיע לתחושת הטוב הזו גם מחוץ לקשר הזוגי. ונוסיף כי צורת המחשבה הזאת נכונה גם לגבי כל דבר ודבר בחיים שיוצר אצל האדם תחושת טוב רע כלשהי. כאשר האדם מרגיש טוב או רע במצב כלשהו, עליו לנסות להבין את הסיבה הפנימית שבגללה הוא מרגיש טוב או רע, וככל שאדם מבין טוב יותר את הסיבה הפנימית שגורם לו להרגיש טוב יותר או טוב פחות, על ידי זה הוא יכול לנסות להתמקד בסיבה הפנימית שיוצרת אצלו את תחושת הטוב והרע, ובסופו של דבר להרגיש טוב יותר. מה זאת אומרת? מה בעצם אמרנו? אמרנו שבזוגיות בן אדם צריך לנסות לגלות מה גורם לו להרגיש טוב בזוגיות, ועכשיו לנסות להשיג את זה גם בזוגיות. עכשיו הדבר הזה נכון לגבי כל התחומים בחיים. בן אדם צריך לבדוק כל דבר ודבר בחיים שגורם לו להרגיש טוב, בן אדם צריך לנסות להשיג את אותו אהבה בלי אותו דבר. נגיד שמישהו משבח אותך וזה גורם לך להרגיש טוב, עכשיו תנסה להבין למה כשהוא משבח אותך זה גורם לך להרגיש טוב, ועכשיו תנסה להשיג בדיוק את אותה תחושת אהבה גם בלי שמשבחים אותך. וגם להפך, אם יש משהו שגורם לך להרגיש רע, תנסה להבין למה הדבר הזה גורם לך להרגיש רע, תנסה להבין את השכל של הדבר, ועכשיו תנסה להשיג את אותו תחושה טוב בעוד מקרים. ושיהיה לכולם המשך יום של אהבה זוגית אמיתית כלפי כל המציאות ללא שום תנאי. תודה.